ועכשיו לפינה שחיכינו למדע האור, אחרי ששוחחנו בעבר על חומרים פעילים כמו רטינול וחומצות הידרוקסיות, הפעם נצלול לעולם הפפטידים הביומימטיים. אמרתי את זה נכון? מצוין. אז אולי זה נשמע מדעי, אבל בעצם מדובר בחבר ממש טוב של האור שלנו. אז בוא נגיד שלום לרונית שגב, ביולוגית, חוקרת אור ומנכ"לית ביופור. מה שלומך? איזה כיף שהגעת. כיף להיות פה. אז תסבירי לנו, מה זה אומר ואיך זה יכול לעזור לנו להיראות במיטבנו? כי בשבילי זה נשמע כמו מילים של מדע. נכון, זה מדע. אז מה זה באמת פפטידים ביומימטיים? ביומימטיקה זה חיקוי של פעילות ביולוגית. פפטידים ביומימטיים זה בעצם פפטידים קוסמטיים שמחקים פעילות של פפטידים טבעיים שמופרשים בעור. יש לנו בעור פעולות בנייה שקורות רק אחרי שהתקבלה פקודה או איתות. מי המאותתים? כל מיני חומרים שמופרשים בעור, ביניהם פפטידים שנקשרים לקולטנים, ואז יש פקודה לייצר משהו. עכשיו, איזה איתותים מעניינות אותנו שוחרות היופי והקוסמטיקה? איתותים שמסתיימים בעור יותר יפה עבורנו, כן? למשל, האיתות לייצר קולגן, שנותן לנו נפח ומיצוק העור, כן? עור צעיר יותר, האיתות לייצר חומצה היאלורונית, שנותנת לנו לחות ורעננות לעור. איתותים לייצר עוד כל מיני חומרים של עור צעיר, שהיינו רוצים ככה שהעור שלנו ייצר. עכשיו, העניין הוא שהעור שלנו מייצר או מקבל פקודות ייצור רק שמשהו נשבר לו, נשחק לו, מתקלקל לו, ואנחנו, שוחרות הטיפוח, רוצות שהעור ייצר כשאנחנו רוצות, נכון? אז אנחנו צריכות בעצם לשכנע אותו לעשות את זה. הפפטידים הביומימטיים הם חקיינים קטנטנים, שבעצם מחקים פפטידים טבעיים בעור, שמופרשים כשהעור צריך, אבל אנחנו יכולות למרוח אותם באמצעות קריים כשאנחנו רוצות. יצרני קוסמטיקה מצאו דרך לחקות את הפפטידים הגדולים והטבעיים בעור, להקטין אותם כדי שהם יחדרו במריחה, ולשלב אותם בקרמים, כך שכשאנחנו מורחות, בעצם אנחנו גורמות לעור לייצר משהו שהוא לא תכנן לייצר. תני לנו דוגמה למה אפשר לשפר בעור עם פפטידים ביומימטיים. מיצוק, אז כמו שאמרתי, כן, קולגן, אנחנו מכירים את כל האיתותים, יש לנו כמה סוגי קולגן בעור, ואנחנו מכירים את האיתותים שיודעים לייצר את הקולגן הזה. ומכירים את האיתותים לחומצה היאלורונית, יש גם פפטידים שמעודדים חומצה היאלורונית, ועוד מרכיבים של עור צעיר. יש פפטידי העברה שמתערבים בתהליך ייצור המלנין על פיגמנט. אז מה, כאילו גילו את זה עכשיו? לא, זה כמעט 18 שנים בשוק, זה לא כזה עכשיו, אבל זה הולך ומתפתח. אבל זה כאילו השיח, זה כאילו הצעקה האחרונה, לא? זה סוג של צעקה, כי גם כל פפטיד חדש שמתגלה מוסיף לנו עוד לאפשרויות. יש היום פפטידי העברה, ויש היום פפטידי, אפילו פפטידים שמפחיתים הופעה של פצעונים, ופפטיד שמחכה את הבוטוקס, לא באותה עוצמה, אבל עוזר לבוטוקס. רוב הפפטידים היום, אם ככה נסכם, נכנסים לתוך המגירה, המחלקה של פפטידי אנטי-אייג'ינג וחידוש. ודיברנו בתוכניות קודמות על חומצות הידרוקסיות ועל רטינול. זה בא להחליף אותם בעצם, הפפטידים? תראה, הפפטידים הם פחות מהירים והם פחות עוצמתיים בפעולה מרטינול וחומצות שהזכרת, לכן הם לא יחליפו, אבל יש להם את היתרונות שהם טובים מאוד לאזורים רגישים, נגיד אזור העיניים, כי הם לא מגרים, הם גם לא מגבילים בחשיפה לשמש. אז אזורים רגישים, גם אנשים רגישים, אנשים עם עור רגיש. ולמה לבחור כשאפשר גם וגם? נכון, בדיוק. כן, בדיוק. תגידי, איך אפשר לזהות מוצר שמכיל פפטידים ביומימטיים, שאנחנו מחפשים לעצמנו את המוצר הבא באמת? כן, אז מי שלא מומחה לזה, יתקשה לאתר את הפפטידים ברשימת המרכיבים. אצל הקוסמטיקאית הקרובה לביתך. זה לא רק זה, תראי, ובאמת רוב המוכרות בחנויות לא מכירות בכלל את הנושא של פפטידים, אבל באמת חשוב להדגיש שמי שרוצה לקבל שינוי ממשי בעור, צריכה התאמה אישית. מוצר קוסמטי צריך להתאים לנו כמו כפפה ליד, או כמו חליפה שמתפרה למידותינו. מה שמתאים לחברה שלי, או לבלוגרית שנראית יפה, לאו דווקא מתאים לי. נכון. הסוד הוא התאמה אישית. אז, וזה מה שעושה הקוסמטיקאית. היא מכירה את הפפטידים, היא גם מכירה את המוצרים שזמינים אצלה. והיא מכירה את עור המטופלת, ואז היא מפגישה בין זה, ונותנת לנו את מה שבאמת ובוודאות ייתן לנו חידוש ושיפור של העור. רונית שגב, תודה רבה על הפינה המרתקת. איזה כיף לדעת שיש עוד כלי עוצמתי בארגז הכלים שלנו לשמירה על עור בריא וצעיר. אנחנו מחכים כבר לפינה הבאה. תודה רבה. תודה רבה.